על פרשת השבוע, במקום הערב, אבל קודם שאלה קטנה, האם ראוי לצאת היום למצעד גלים, מבחינת ביטול תורה, ואם כן, כמה זמן? לא ראוי. ביטול תורה, מוסר אביך, בכל דרכיך דאהו, מה שאדם עושה בחיים, הוא צריך להתרכז בו, ולא להתפזר בכל מיני נושאים שבעולם. מה שהוא עושה, הוא צריך לעשות טוב. הוא מתפלל, הוא מתפלל. באותו הזמן הוא לא לומד. השם לא נמצא שם. הוא לומד, הוא לא מתפלל. השם לא שם. הוא מבקר את אחותו, הוא לא לומד. השם לא נמצא שם, אלא באחותו. כל דבר שעושים, בכל דרכיך, דאהו, ריבונו של עולם, הוא שם. ולא פיזור. בישיבת וולוז'ין היה ארגון תלמידים למען ציון. חוברת ברשימה של התלמידים, הרב קוק לא מופיע. שאלו את הרב סיודה למה, הוא ענה בתמיהה, הוא למד תורה. חשוב מאוד לעורר לציון, אבל עכשיו הוא לומד תורה, עכשיו הוא לומד. אתה מדבר עם אדם אחד, בא אדם אחר, אל תדבר עם אדם אחר. עכשיו אתה מדבר עם האדם הזה. סליחה, יש לי שיחה ממתינה. אין שיחה ממתינה. עכשיו אתה עם זה, אתה עם זה. העוסק במצווה, פטור מן המצווה. העוסק במצווה מדרבנן, פטור מצווה מדאורייתא. העוסק במצווה שלא עוברת, פטור ממצווה עוברת. כמובן, למעשה, עניינים הלכתיים, צריך לבדוק כל דבר לגופו. אבל באופן עקרוני, זה ככה. בית, מצד הדגלים, זה לומר, ארץ ירושלים שלנו, כל ירושלים שלנו. אז אנחנו עושים מצד הדגלים כל יום. כל יום אנחנו פה. אין לך מצד יותר גדול מזה. לעשות מצד ולכת הביתה, ברוך השם. אבל זה לא כמו לגור פה. אנחנו לא זקוקים למצד הזה. שלוש, לפעמים יש ערבוב בנים בנות, זה לא טוב. לפעמים בנות שרות, זה גם לא טוב. לפעמים עושים דברים לא יפים כלפי ערבים, דופקים להם על החנויות, מתעללים בערבי בדרך, זה לא קשור למצעד הדגלים. לא בשביל זה, זה לא קדושת ירושלים לבלבל במוח לערבים. קדושת ירושלים זה דבר יותר עליון לאין ערוך. מי שרוצה לצאת, שיצא. רוצה להתאוורר בדבר בעל ערך, יתאוורר. אבל מי ששואל, עדיף שישב וילמד תורה, ולא יתפזר לכל הכיוונים. ועכשיו, לגבי ה? בכל דרכיך דאהו. אם קבעתי להגיד עם מישהו לשם תאמת, והיה לי משהו אחר שיתארך. קבעת בגידה עם מישהו ויש משהו אחר. שיתארך. יהיה ארוך. קבעת עם מישהו ויש דבר אחר שמתארך. אז אתה מקצר את הדבר שמתארך, כי הבטחת לו. אלא אם כן, הוא סולח לך. יש סיפור על החזון איש שהבטיח שהוא יבוא פה למניין, להשלים מניין. בסוף עיכבו אותו שם, הפסיק באמצע, הלך. כי הוא הבטיח. יש גם עניין לקיים הבטחה. עניין, חובה, מצווה לקיים הבטחה. ולכן הוא אומר, סליחה, יש לי משהו אחר. אלא אם כן, אני אומר לו מראש, שככה זה. אני אדבר עם מישהו, בא מישהו אחר. זה מתארך, אבל לא אמר כי לא קבעתי את רשעה, אז אני אדבר איתו כמה שאני רוצה.
האם ראוי מצד חסד לחלק מים לאנשים ברחוב? מצד חסד, כן, כי מפסיקים לימוד תורה לעשות מצווה, וזה חסד. אבל אני חושב שהם מביאים בקבוקי מים וכו', אבל עקרונית אין בעיה. הרב, שכחתי שמו, לא הרב ליכטנשטיין, הרב עמיטל, אהב לצטט את משל התינוק הבוכה. בעל התניא ואצל תלמיד דיברו תורה, אומר בעל התניא, התינוק שלך בוכה. לא שמעתי, אז אל תלמד גמרא, זה לא יכול להיות, אתה צריך להפסיק את הלימוד לטפל בתינוק הבוכה, אם אתה לא מסוגל, זה הוא צודק. טוב, מי צודק? בעל התניא. מי צודק? הרב עמיטל, שהוא רואה בזה דוגמה. עכשיו פרשת השבוע. כידוע, רבינו הרב סיודה קרא לספר מהמדבר ספר הדרך, ואף על פי שדיברנו על זה כבר כמה פעמים, אבל כיוון שהוא גם חזר על זה בלי סוף, אז אנחנו הולכים, אני צריך להחתיק את זה, זהו. כיוון שרבינו הרב סיודה חזר על זה הרבה פעמים, שספר במדבר זה ספר הדרך, סימן שהוא ראה בזה עניין עקרוני מאוד מאוד חשוב, שמטביע את חותמו על כל הספר, ודברים חשובים צריך לחזור עליהם הרבה פעמים. מה זה אומר ספר הדרך? לפעמים כדי להבין דבר, צריך להבין את ההפך. אם זה לא ספר הדרך, אז מה זה? זה ספר שמספר לנו דברים שונים, חשובים, קדושים, טהורים, עליונים, אבל לדברים האלה אין קשר ביניהם, אין רצף ביניהם, הם תפזורת של אירועים, ומכל אירוע אפשר ללמוד דברים, אבל הם לא קשורים אחד לשני. דרך זה קשור, צד זה, עוד צד, עוד צד, עוד צד, מראשית הדרך עד סוף הדרך, זה נקרא דרך. יש דבר שנקרא לפעמים לא דרך אלא טיול. לפעמים יש הסכמות לספרים, כשטיילתי בין דבריו ראיתי, וזה זה טיול. כלומר לפעמים זה נראה טיול, עוברים מנושא לנושא לנושא, אבל באמת מי שמתעמק רואה שזה דרך שמפלסת כיוון לכל האורך. אבל טיול, אני לא רוצה להגיע לאף מקום, זה נחמד, זה טוב, זה יפה, איך שבא לי אני הולך, זה טיול. לא יטייל אדם בפרדס לפני שמילה קריסו, הוא מטייל. גן אנגלי, גן צרפתי. גן צרפתי מסודר, ארוגות, שפילים, סימטרי, הכל בתכלית הסידור הרומאי. הולכים, גן אנגלי, פה איזה שיח, פה איזה חורש, פה איזה מעיין, בלגן אחד גדול. אבל זה נעים, מטיילים בגן האנגלי, מלא הפתעות, נעימות וכו'. הגמרא, זה גן אנגלי או גן צרפתי? זה גן אנגלי, בגלוי. זה גן צרפתי וסמוי. הלמדנים מראים איך דברים הולכים ונבנים אחד אחרי השני.
נחזור לדרך. אז אפשר להסתכל להיסטוריה בשני אופנים, או שלושה אופנים. אפשר לומר שההיסטוריה היא תהליך. זה מחלוקת אצל הגויים. זה נקרא אבולוציוניזם, התפתחותיזם. ההיסטוריה, שלב עוד שלב. כל שלב בנוי על השלב הקודם. שלב הבא, שלב הבא, שלב הבא. זה רצף התפתחותי. זה נקרא אבולוציוניזם. ויש אומרים שההיסטוריה היא תפזורת מאורעות מסיבות שונות לא קשורים זה לזה. זה נקרא דיפוזיוניזם. כלומר, תפזורתיזם וכו'. אצל הרב קוק, בתורה, תולדות, אודות. תולדות זה רצף. אבא ואמא מתחתנים, מזל טוב. הריון, לידה, הנקה, גדל, גדל, גדל. זה רצף. אתה יכול לומר, יום ככה, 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 יום ככה, יום. אבל זה לא נכון. התינוק הוא הולך, הוא מתפתח משלב לשלב עד שהוא גדל. זה נקרא תולדות. אלה תולדות אברהם, תולדות יזהר, ויש לפעמים בתנ"ך אודות. אודות, אירוע שקרה, קרה איזה אירוע, אני מתייחס אליו נקודתית, בלי לשלב אותו במערכת כוללת. זה נקרא אודות. אבל העיקר זה תולדות. נולד משהו חדש. תולדות אברהם, תולדות יצחק, תולדות יעקב. נולד דבר. נולד מתוך הריון, מתוך לידה, וגם אחרי שהוא נולד, צריך לטפל בו. הרב קוק אומר ככה, צריך ללמוד היסטוריה, הוא משתמש ביטוי נגדי, עמל תאריכי. בתאריך הזה, קרה קרה, בתאריך הזה, קרה קרה, קרה קרה, אתה צריך לדעת, אוסף, מילים שונות. אם זה עמל תאריכי או רצף. אודות, תולדות. דיפוזיוניזם, זאת אומרת התפזרות, אבולוציוניזם. זה גם נקרא אבנמנציאליזם. אבנמנט זה אירוע. אירועיזם, אוסף מקרים. אירוע, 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 אירוע. לא. זה רצף. עכשיו, צריך לדעת, הרצף הזה, מאן הוא הולך ולאן הוא הולך. אם אני אומר שזה רצף, הוא הולך לכיוון ההיסטוריה. יש להיסטוריה כיוון. וההיסטוריה דוחפת לאותו כיוון. מהו הכיוון? תלוי. תלוי מה הם הגורמים המכריעים. הגורמים המכריעים זה העובדות בשטח, או הגורמים המכריעים זה המחשבות בשטח. יש אומרים עובדות. זה נקרא מטריאליזם היסטורי. עובדות מעשיות זה מה שקובע. חבר'ה, צריך לקבוע עובדות. אני מסכים עם העובדות, אבל זה לא מה שעושה את ההיסטוריה, אלא ההיסטוריה היא מביאה קביעת עובדות. מטריאליזם היסטורי, קרל מרקס מסביר, הכלכלה, בהתחלה אדם חי בודד ביער, אחר כך משפחה, משפחה מורחבת, שבט, פרובינציה, מדינה, וכל אחד יש לו מערך כלכלי אחר, ובסוף פועלים שכל העולם התאחדו. סוציאליסט, אינטרנציונל, סוציאליסטי. כן, ראינו מה שקורה ברוסיה, אני יודע, לא, בלי הסברים. זה מטריאליזם היסטורי. ואנחנו אומרים שההיסטוריה היא היסטוריה של רעיונות שמפלסים את דרכם. והרעיון הזה מוליד עוד רעיון, עוד רעיון. אז אתה תוליד מיד הרעיון הסופי. כן, שאמא שלך תוליד אותך ישירות בגיל 20.
כמו אדם הראשון. יחסוך הרבה כאב ראש ובלגן. אבל זה לא כך. אז אנחנו אומרים, אידיאליזם היסטורי. מורה, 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 מורה. מהלך האידאות, אידאות, מהלך. האידאה הזאת, אידאה הזאת, אידאה. איך אני יכול לדעת? מה הכיוון? בשביל זה צריך ללמוד תורה. בינו שנות דור ודור, זוכור יומות עולם. מצווה ללמוד היסטוריה. עוד פעם, לא היסטוריה במובן אוסף של אירועים, אלא הכיוון שריבונו של עולם מושך את האירועים באופנים שונים, בעליות, בירידות, בנפילות, בקשיים, בגלות מצרים, ביציאת מצרים. זה קו אלוקי אחד שמושך. יציאת מצרים, ארץ ישראל, ממצרים לירושלים. בינו שנות דור ודור. ולכן זה נקרא דגלים, מצד הדגלים, דגלים. דגל מחנה אפרים, דגל זה, דגל זה, דגל זה. דגל הכוונה, הנה, אני מראה משהו, רעיון, אידיאל, קדימה, אחריי, אחרי הדגל. לכן יש דגלים. אחרי תאמר, מה מייצר דגלים? מה, מה, מה? לא, כל שבט יש לו דגל, זה נחמד. יודעים כבר איפה כל שבט נמצא, שלא צריך דגל. וכאן תשים דגל על כל אוהל, אלא דגל, הכוונה, כיוון. פעם בצבאות, הלך קדימה אחד עם דגל, וכולם הלכו אחר. דגל. אז יש דגל, כיוון. דגלו עליי אהבה. הדגל, זה הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. וגם אנחנו אוהבים אותנו. מה במדרש? ראו דגלים, התאבו להיות דגלים. אני רואה דגל, גם אני רוצה להיות דגל. למשוך לכיוון. כמו בצבא, יש דגל. מחנה ישראל זה כמו צבא. שום את ראש בני ישראל, כמו הצבא, יודע לאן הוא הולך. זה לא מטייל לימין ושמאל, יש לו כיוון. אומנם לפעמים הוא הולך בדרך עקיפה, וכן הלאה, מתחת האדמה, מעל האדמה, אבל הוא יודע. יש לו ניווט. הוא לומד ניווט. והניווט יכול לעבור דרך כל מיני פיתולים. אז אותו דבר. במדבר זה ניווט. זה לא אוסף של אירועים, זה לא אוסף של אנשים, זה לא אוסף של זמנים, זה הליכה אחת. מגן אברהם, תו כף חט, זה שם בן מם בית. שם בן מם, אנא בכוח, ראשי דיבות, זה שם בן מם בית. זה שם אחד. 42 תחנות, כל תחנה היא אות בשם בן מם בית. אי אפשר לדלג על דבר אחד. ההפך. מזה, זה פוסט-מודרניזם. אין לו דגל, אין דגל לאן ללכת. אלא לאן אתה הולך? הבנתם? איך שבא? ככה, ככה. פוסט-מודרניזם. הבנייה חברתית. אפשר להפניע לשנות הבנייה חברתית. אחד מאדמו"רי הפוסט-מודרניזם בארץ, הוא בעד הבנייה, הוא בעד סדר חברתי. זה נוח, זה לא רבים, אבל אפשר לשנות אותו. זה נוח להתחתן עם אישה, נכון, באמת, אבל אפשר לשנות. אין לזה ערך עצמי, אין כיוון להיסטוריה. עכשיו, לא כן. זה סדר אלוקי מופלא. כמו שכתוב, נעזוב שם בן מ"ב, 10 ניסיונות. נתנסו. יש מחלוקות במפרשים, מהם 10 ניסיונות.
גם יכול להיות ניסיון שבא פעמיים. עשרה ניסיונות, כבר עשרה סוגי ניסיונות. כמו שיש עשרת הדברות, ויש עשרה דורות, עשרה דורות. זה גם רצף היסטורי. כל דור עוד קומה. יש בספר יצירה, עשר ספירות בלימה, עשרה גילויים של הנהגה אלוקית בעולמים. חוכמה, בינה, ודעת, גדולה, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, מלכות. עשרה ניסיונות. כלומר, כל הסוגים של ניסיונות. בשביל מה צריך ניסיונות? רמב״ם, נס ודגל. אברהם אבינו, עקדת יצחק. אתה לומד מה זה אהבת השם. במדבר זה וזה. אתה לומד. אנשים גדולים, איך הם עמדו בזה, נפלו וכולו. נס ודגל. ניסיון לשון נס ודגל. רמב"ן אומר לא. לא. זאת אומרת, שיטה אחרת. להוציא מן הכוח אל הפועל מה שיש באדם. רמב"ם, דגן דורותי. רמב"ם, רמב"ן. אדם רגיל קורא לזה משבר. או בעברה מוטעת, משבר. משבר מתגברים. משבר. זה הרבה יותר קשה. כמו שיש אדם, מה אתה עושה? לימוד. טוב מאוד, אבל לימוד, זה מה שזה דרגה אחרת. ויש גם תלמידי חכמים, הם פוסקים, או זה טוב. אבל פוסקים, זה בכלל דבר אחר. מסקנה, אל תלעג על המבטא האשכנזי, אבל אל תתאמץ לדבר בצורה נלעגת בכוונה. אין בזה תועלת. הרב קפח, מי שמדבר בצורה לא נכונה, חייב כללה, מלכות ו... מה? מריטת שיער. כי זה מה שעשה עזרא, מדבר אשדודית, כזה חציו מדבר אשדודית, אמנם פשט שזה בגלל נשאו נשים גויות, אבל הרבי סעדיה גאון אומר בגלל שניהם. לכן מי שמדבר עברית לא נכונה, מלכות, כללה, מלכות וריטת שיער. נפקא מינה, תתחילו ללכת עם שיער קצר. טוב, נחזור לענייננו. אנשים קוראים לזה משבר, הפסיכולוגים קוראים לזה אתגר. זאת אומרת, זה פתח להיכנס לעולמות יותר חדשים, עליונים. אבל אנחנו קוראים לזה ניסיון. מה ההבדל בין אתגר וניסיון? האתגר הוא עיוור. הניסיון נשלח על ידי ריבונו של עולם. נקודה. ומעשה בכנס על עזר. אחרי מלחמת ששת הימים, זה מתאים. האוניברסיטה הכי גדולה על יד קהיר וזה. כנס גדול, משמעותה של קום מדינת ישראל. כולם אמרו אותו דבר. מדינת ישראל נולדה כדי להימחק. משעמם. שלושה כרכים. לא מבין ערבית, זה תורגם לאנגלית. גם אני לא קורא באנגלית, תמצית. מדינת ישראל קומה, קמה כדי להימחק. כי עם ישראל הוא כלב האנושות. זה ביטוי בקוראן, כלב האנושות. אבל היה שם פרופסור אחד, כנראה גם איש דת, אמר, עם ישראל הוא כלב האנושות, וזה כתוב בפירוש בתורה. הנחתום מעיד על עיסתו הרגובה. הקדוש ברוך הוא, אללה, אללה, הצילו אותם ממצרים. ואת מה הם עושים היהודים? חטא העגל, חטא המרגלים, חטא המתאוננים, חטא מזה מים, חטא, כל הזמן החטאים, ובנות מדיין, וזה. אתם רואים העם הזה, זה זבל. עליו, כל החסדים, שיעשה להם, אללה. זה עם מושחת לגמרי. מעניין, הוא רק שכח משהו, שאחרי פרשת העגל החומש ממשיך.
גם אחרי פרשת המרגלים, גם. וזה לא שהקדוש ברוך הוא, מה? ואז יהיה לנו חומש נחתך, שנגמר. הוא ממשיך. למה הוא ממשיך? עושים עבירה, עושים תשובה, יוצאים יותר חזקים מקודם. זה הוא לא שם לב. טוב, אנחנו צריכים אותו, אבל כשראיתי את זה, אמרתי את זה. אם כן, זה ממשיך. זה לא שהמשבר קוטע את הכל. ואדרבה, מרוויחים, אומר הרמב"ן. השם מוציא טוב מרע. החיים של הפרט ושל הכלל הם רוויי סכנות. לכן יש תפילת הדרך, יש הגומל, דרכים בחזקת סכנה. סוגריים, הבן שלי רוצה ללמוד בישיבה של מסנחלים בידי ושומרים ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. מכירים את הקושי הזה? וגם לגור בידי ושומרים. והבן שלי רוצה ללמוד בישיבת הטרס ירושלים, זה ברחוב וזה, ונשמרתם לנפשותיכם. תשובה א', ארץ ישראל צריך מסירות נפש. אם יש ונשמרת נפשותיכם, אתה יכול לסגור כל הצבא, לשלוח הביתה, כל עם ישראל יהרג, יהיה תחת האדמה, ושם אין סכנה. רעיון יצירתי. ב', זה לא מסוכן. זה לא נכון. יהודה ושומרון זה לא מסוכן, חוב הגיא זה לא מסוכן. גם אם זה היה מסוכן היינו עושים. זה לא מסוכן. איך מודדים סיכון? מגן אברהם, חילול שבת, בשביל יולדת, שמחלים שבת, אבל פחות מאשר סכנת נפשות, כן, אחת מתוך אלף מתה. אז יש סיכון ליולדת, אבל זה סיכון זהיר. שוט אחד יצחק, של הרב יצחק הלוי הרצוג, אחד יצחק. אם כן, סיכון אחד על אלף, זה סיכון, פחות מזה, לא. כמה אנשים נוסעים כל יום בשבילי יהודה ושומרון? 10,000. נהרגים 10 כל יום? 100,000. נהרגים 100? כמה אנשים עוברים בו כל יום, יהודים? אלפים, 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 אלפים. 10,000. כל יום נהרגים 10? יאו. זה לא נקרא סיכון. אחד על אלף. הרב זילברשטיין, רמת אלחנן, הוא מוכיח 5%. לא אחד על אלף, אלא 5%. זה נקרא סיכון. כלומר, אם כל יום עוברים פה 10,000 אנשים ונהרגים 500, זה סיכון. זה לא נקרא סיכון. אתם רוצים לדעת מה נקרא סיכון? עישון סיגריות, 8,000 מתים לשנה, מתוכם 1,600 מעישון סביל. ערבים טיפשים, אם עליהם שכל, היו מחלקים סיגריות. איי איי איי, זה לא הפסד. איך קוראים לזה? אצל האינדיאנים. מקטרת השלום, כי ינוחו בשלום על משכבם, בגלל שמעשנים. טוב, אל תיתנו להם רעיונות לחלק סיגריות. אם כן, תחנות. אנחנו עוברים תחנות, תחנות. גם היום. בעניין הארץ, תחנה. קיבוץ גלויות, תחנה. הקמת המדינה, תחנה. מלחמת ישראל, תחנה, עוד מלחמה, עוד תחנה, חזרת התורה, תחנה, ירושלים, תחנה, ויש גם תחנות לא טובות. אל תלנה, שיהודים יורים על יהודים, לשם
ארץ ישראל, זה טירוף. הרב ציודה, תשובות ישראל, גם זה תחנה. תחנה כואבת, נוראה, אבל זה תחנה. האדם הוא נקרא הולך. המלאך נקרא עומד. נתתי לך עומדים, הולכים בין העומדים האלה. קום המילה דרך, יש מילה בעברית מודרנית יותר קשורה ללב. מסע. זה מסע. כי דרך זה הדרך. מסע זה אנחנו. אז החיים הם מסע. חיי הפרט, חיי הכלל, כל ההיסטוריה של עם ישראל, ההיסטוריה של הימים האלה, זה מסע. אדם הולך, הוא דומה לצמח שיש לו מסע. אתם נלחמים אלה מנוחה. אמר לי אחד, אני נורא דואג. מה אני אעשה בגן עדן? יושבים ונהנים מזיו השכינה. כמה זמן אפשר ליהנות מזיו השכינה? זה טיפוס, פעלתן, יוזם, עושה דברים. כמה אפשר לשבת ליהנות מזיו השכינה? זה גיהנום זה. אמרתי, אל תדאג. גם בגן עדן מתקדמים. תלמידי חכמים אין להם מנוחה, לא בעולם הזה ולא בעולם הבא, שנאמר ילכו מחיל לחיל. אז הוא מסכים ללכת לגן עדן. אתה רואה. ובעולם הבא יש עולם הבא אחריו, הבא אחריו, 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 אחריו. אז רגע, אז אולי אנחנו בעולם הבא לעומת העולם שקדם? נו בוודאי. לעומת הגלות זה עולם הבא. וגם העולם שלנו לעומת התחלה שיבת ציון, זה עולם הבא. אז אדם הוא יצור דינמי, הוא יצור בהתקדמות מתמדת. האדם יש לו, הוא יצור בהתהוות מתמדת. כל האדם, כל עם ישראל, תורת ההתפתחות, ריח כפירה, אומר הרב קוק, נכון? כל דבר של כפירה, אפשר, תשובתו בצידו, התפתחות מתעלה, זה כן, מתפתחים, מתעלים, מתרוממים, על ידי דחיפה אלוקית, מתמדת, דחף אלוקי, עצום, שלא פוסק, דחף. הרב קוק מביא, ברוך הקודש ירח בית, את הפילוסוף ברגסון, זה הפעם הראשונה שהוא כותב בסוגריים, שם, כתוב בסוגריים ברגסון, באותיות קטנות, הנזיר ביקש רשות, נתן לו. הברגסון הזה, אגב, הוא היה יהודי, החליט להתנצר. פרצה שואה, אמר, אם כך אני לא מתנצר. והוא היה, כתב דברים חריפים נגד הגרמנים, דברים נוראים. אז היה יהודי בגרמניה, הרמן כהן, שנזף בו, איך אתה מעיז? לא אמר דברים כאלה נגד העם הגרמני. אתה לא מבין מה זה גרמניות. גרמניות זה קדושה, גרמניות זה יהדות. שוגע לגמרי. אבל אחר כך הוא חזר בתשובה, הרמן כהן. וכבר לא אמר דברים כאלה. אומר ברגסון, הנף החיים, דחף החיים. יש דחף חיים באדם. רק אומר רב קוק, חסר לו משהו. דחף לאן? לאן? לאן אתה נדחף? אנחנו יודעים לאן אנחנו נדחפים, ודאי. כל התורה מלאה לזה. נדחפים אל הטוב, אל האמת, אל הצדק, אל העולם הזה, אל העולם הבא, אל עולמי העולמים, וברכו לו, וברכו לו. לכן, כל ספר המדבר זה דרך. כל תחנה טובה מתקנים, תחנה לא טובה לא. יש שיר אמריקאי, רכבת הברית, you know? הברית. איך אומרים ברית באנגלית? קוונט. מה? קוונט. רכבת הברית. רכבת הברית נוסעת. רכבת הברית. ואנשים רואים את רכבת הברית.
מנופפים, מנופפים. אז מדינת ישראל זה רכבת הברית. זה הברית שקראת ריבונו של עולם עם ישראל. והרכבת הזאת מתקדמת, מתקדמת, מתקדמת. רכבת הברית. הוא לא יודע אם בלי זה, טוב, עד כאן היום.